שנים בהוראה, בהדרכה, בפיקוד, קאוצ'ינג. למדתי אצל אלון גל. כתבתי על זה ספר, נקרא כיצד להתמודד ולהשפיע. וישבתי וחשבתי מה אנשים הכי צריכים ובמה אני הכי טוב. וזה הצטלב לי הנושא הזה של לפרגן. היום אני יודע עם הכלים האלו לקחת אנשים בכל תחום, זוגיות, חינוך, מחירות, ואיפה שאדם נמצא, לעשות את זה הרבה יותר טוב. אז אני עכשיו מדגים איך באמת להחמיא ולפרגן. היא באה ואומרת לי, איך הקציצות? אני אומר לך, הקציצות, תקשיבי טוב. אני מבקש ממך, לא סליחה, אני מתחנן בפנייך, שתפתחי יומן. תבדקי בלוז, מתי יש לך איזשהו חלון פנוי של זמן, כי אני רוצה לקרוא לאמא שלי, שתבוא לקחת אצלך קורס, איך מכינים כאלה קציצות. אישה שלא רגילה לקבל כאלה מחמאות. בפעם הראשונה שהיא מקבלת מחמאה כזאת, היא מיד תסתכל על בעלה ותשאל אותו, יש אולי משהו שאתה צריך לספר לי? יש לו משפט שאומר, אנשים ישכחו מה שאמרת להם, אנשים ישכחו מה שעשית בשבילם, אנשים לעולם לא ישכחו את איך שגרמת להם להרגיש. האדם הוא ייצור רגשי. ממילא כל מילה טובה גורמת לאווירה טובה, וכך אנשים מתפקדים הרבה יותר טוב, והאמת למה לדבר? בוא נראה סרטון. אמרנו שזה יהיה בצורה מפורטת, אוקיי? אני לא יודע לפרט יותר מדי, בשביל זה אנחנו לומדים. יאללה, ישיר, סרגי, שוט. יאללה. אתה נראה בחור מצחיק, אתה צודק, נכון? יפה, יאללה, עוד אחד. לא, אני לא רוצה להגיד יותר. זה מה קלטתי, הוא בחור מצחיק, נחמד, הוא... ערן, תקשיב. סקי סרגי, אני מכיר אותו פחות ממך, נכון? ישר רואים, באדם חכם, אינטליגנט, מסודר, לארג'. לא ראיתי את הדברים האלה. מה שמיוחד זה שאני לא רק מדבר, אני גם עושה, יש לי כל מיני מיזמים ופרויקטים חברתיים. שאתם רואים פה, זה הכל מכל עם ישראל. שאוהבים אתכם, מעריכים אתכם, כל הרעש שיש בעולם, אנחנו יודעים את האמת. אנחנו בצד של הטובים ועושים רק דברים טובים ואוהבים אתכם ולבוא לבקר לא לשכוח. תודה רבה. אחלה, אוהבים אתכם. לבוא לבקר לא לשכוח. אנשים רואים שזה מגיע ממני, מתוכי, לכן גם אנשים מאוד מאוד מתחברים וגם מצטרפים אליי לפעילות ולפרויקטים שאני עושה. בשבילכם חג שמח. מה שאתם לא יכולים להיכנס, אתם עושים לכם יותר שמח, אבל זה מה שאפשר. אני מצליח לשלב גם נושא ערכי, לפרגן, ערבות הדדית, אחדות, וגם תוך כדי זה עובר בשפה קלילה, מתובלת בהומור, סוג של חצי מופע סטנדאפ. ככה אנשים אוהבים, מתחברים, גם נהנים וגם לומדים. אמא שלי מרוקאית, באמת, אמא שלי מרוקאית, אבא שלי עיראקי. תמיד את זה אנחנו אומרים שהחוכמה זה מהצד העיראקי. עיראקים חכמים, תבדקו. מס הכנסה, רואי חשבון, כלכלנים, כולם עיראקים, נכון? היופי זה מהצד המרוקאי, ואת הצניעות פיתחתי לבד עם השנים. קומפלימנטור זה מורכב משתי מילים, קומפלימנט, מחמאות, מנטור, מאמן. מאמן למחמאות. אני רוצה להיות מותג מוביל בתחום, לכל מה שקשור למחמאות, פרגון והעצמה אישית. מאז שהייתי בסדנה, התחלתי לפרגן לאשתי, לחברים, לשאר המתנדבים, וכולם עם חיוך על הפנים. סדנת הפרגון המצחיקה, החכמה והשנונה של גיא שני, הקומפלימנטור, הוציאה את מתנדבי רמלה מגדרם. הייחוד שלה הוא בכך שהיא למעשה משלבת בין הכשרה עיונית, מקצועית, לבין מופע סטנדאפ. ממליצה בחום לכולם. בהרצאה של גיא באמת הרצאה מדהימה. הרבה תקנים שאני בטוח ששמעתי כל השירות הצבאי שלי וגם אחרי. באמת עבודת קודש ואני מאושר על זה שהייתי נוכח בהרצאה שלו.